בשמאל. להגיד מה זה בעברית. אז הלכתי עכשיו חזיתי לטבול בספרד בישראל. והיה עקב תשמעו את המשפטים האלה, משפטים ועשיתם אותם, ושמע אדוני אלוהיך לך את הברית ואת החסד אשר נשבע לאבותיך, ואהבך וברכך וירבך וברך פרי בטנך ופרי אדמתך דגנך ותירושך ויצריך שגר על אפיך ואשת רצונך על האדמה שנשבע לאבותיך לתת לך. ברוך תהיה מכל העמים, לא יהיה בך חרב ועקרה ובבהמתך בסיר אדוני ומך כל חולי וכל מטבעי מצרים הרעים וידעת לא ישימם בך ונתנם בכל שונאיך, ואכלת את כל העמים אשר אדוני אלוהיך נותן לך, לא תבוס עינך עליהם ולא תעבוד את אלוהיהם, כי מוקש הוא לך. כי תאמר בלבבך רבים הגויים האלה ממני, איך האוהל להורישם. לא תירא מהם זכור תזכור את אשר עשה אדוני אלוהיך לפרעה ולכל מצרים החצות הגדולות וראו עיניך כן יעשה אדוני אלוהיך לכל העמים אשר אתה ירד מפניהם, וגם את הצירה ישלח אדוני אלוהיך בם עד אבוד הנשארים והנסתרים מפניך, לא תרוץ מפניהם, כי אדוני אלוהיך בקרבך אל גדול ונורא. אמת. ברכה שנייה, תראו את הברכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שנתן לנו את תורתו תורת אמת וחיי עולם ונתן בתוכנו. ברוך אתה אדוני. אמן. מזל טוב, סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב, סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב, סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב, סימן טוב. מציון יברכך השם מציון יורה בנים לבניך שלום על ישראל, יורה בנים לבניך שלום על ישראל. ברכו את אדוני המבורך.
בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את... לך לא בצקה זה 40 שנה, וידעת עם לבביך, כי כאשר יסר איש את בנו, אדוני אלוהיך מייסרך, ושמרת את מצוות אדוני אלוהיך, ללכת בדרכיו ולראותו. כי אדוני אלוהיך מביאך אל ארץ טובה, ארץ נחלי מים, עיינות ותומות, יוצאים בבקעה ובר, ארץ חיטה ושורה, וגפן ותאנה ותאנה ורימון, ארץ את שמן ודבש, ארץ אשר לא במסכנות תאכל בה לחם, לא תחסר כל בה, ארץ אשר אבניה ברזל, ומהרריה תחצוב נחושת. ואכלת ושבעת וברכת את אדוני אלוהיך על הארץ הטובה אשר נתן לך. קונה וקרב ושכם, וחייכון ומכון ובחרת לכל ישראל, ועגלה וזמן קריב ואמרו אמן. יש מרבה ואורך לעלם לעלמי עלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם, נשא ותדע ותעלה ותעלל, שמי דקודשה בריחו, לעילה מן כל ברכתה אשר נתת וחטא נחמתה, דם על מעלמה ואמרו אמן. טוב, עכשיו ברכה מיוחדת לאבי החתן, תשים עליו יד ימין. איפה אמא פה? האמא שם למעלה. אז עד עכשיו היה לכם חשבון משותף ביחד עם יעני, הכנסות, הוצאות, זכויות, חובות, הכל היה מעובד. עכשיו הוא פותח חשבון מהצד על עצמו. אני לא יודע אם זה משתלם לכם, כי בעזרת השם יהיו לו רק זכויות. נגיד אחריי בכוונה עצומה. ברוך ברוך שפטרני שפטרני מעונשו מעונשו זה שזה... וואלה